בעגלה ובזמן קריב יבוא אמן. יש ורמה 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 ברח משתבח ותפעה ותומה ותעשה ותדע ותעלה וקודשה ברכו אמן.
וסלחת על עווננו, חטאתנו חלתה לנו. רחמנה, התקרם כעמד אברהם וחימה. רחמנה, התקרם כעמד יצחק עקדה. רחמנה, התקרם כעמד יעקב שלמה. רחמנה, התקרם כעמד משה נביאה. רחמנה, התקרם כעמד אהרון כהנא. רחם עליי, רחמנה, גלה גבורתה וחומרה, רחמנה, תיקח כפה כי נורא, רחמנה, תיקח לחיי תמך גזור עליי, רחמנה, דרך שווה עליי, רחמנה, ולא תתפרד יורדנה בשירינה, Amen.